מוזיקאיות ומוזיקאים יקרים, שלום, כאן אדיר וישני המנכ"ל אלם, ואני מגיע עם מסר אליכם לקראת חלוקת התמלוגים בימים הקרובים, חלוקת התמלוגים השנתית. את הגבייה עשינו בשנת 23, שנה רוויית אתגרים תחת המלחמה, שכולנו מכירים ויודעים את אותותיה. ולמרות זאת עשינו פעילות גבייה מקיפה וטובה. אנחנו מתכוונים לחלק סדר גודל של 9 מיליון שקלים אליכם בחלוקה הקרובה. בין היתר לאחרונה יצא לנו לחדש הסכמים חשובים גם בתחום של הרדיו, גם מול יס והוט וגם מול גופי שידור אחרים, ואנחנו עובדים ועמלים על הנושא הזה כליבה של פעילותנו. בחלוקה הקרובה יהיו רפורמות ושינויים, והם יפורטו באיגרת שתחולק אליכם בימים הקרובים, ואני מזמין אתכם לקרוא ולעקוב. הרפורמה והשינויים נעשו אחרי עבודת מטה יסודית, בה היו מעורבים גם הוועד המנהל, גם מחלקת תמלוגים באילם, גם ועדת תמלוגים שהקמנו יהודית לתוך הנושא הזה, וכן עשרות נגניות ונגנים מרחבי הארץ שפגשנו בפורומים כאלו ואחרים, ועל הבסיס כל הדבר הזה וההשוואה בין חברות התמלוגים לארץ ניסינו לבנות בצורה אופטימלית התאמות חשובות לחלוקה הקרובה, ואתם תראו את זה. בנוסף השנה נבצע גם השלמות חלוקה לפרטנר וסלקום TV מהשנים האחרונות שקיבלנו את המידע השנה, ובנוסף לזה גם נתקן מספר תיקוני חלוקה שנדרשים מהחלוקה הקודמת. אנחנו מבקשים לנצל את ההזדמנות הזאת גם להודות לצוות אילם שעמל מסביב לשעון בשביל שהתמלוגים יצאו ויגיעו אליכם עד סוף השנה כמתחייב וכנדרש. זאת משימתנו העליונה. כן, אני מוצא מקום לאחל לכם ולבני משפחותיכם חנוכה שמח, חנוכה של אור ותקווה עם השבה של כל החטופות והחטופים, פרנסה טובה לכולכם, לכם ולביתכם, רק טוב. תודה.